רוב התקלות בהפקת סרטים מול חברות וארגונים נובעות מחוסר הבנה בסיסי של הלקוח את תהליכי ההפקה. מצד אחד, זה לא התחום שלו, ולכן עלינו כמפיקים לתווך ולפרק את התהליך לגורמים. ומצד שני, חובתי המקצועית להסביר לו מה המשמעויות של כל שינוי שהוא רוצה לעשות תוך כדי ההפקה. הערה שנשמעת לגמרי לגיטימית, כמו, ואנחנו צריכים תרגום לעברית, אנגלית וצרפתית לכל הסרט, היא יכולה להקפיץ את העלויות משמעותית. עכשיו, הוא הלקוח, הוא לא מבין את זה בכלל. אם לא תמחרת מראש תמלול ותרגום לאנגלית, אתה חייב להבהיר ולדרוש את זה מהלקוח.